טוב לכם, הערב בערב ערב. שגעת נעמה, בעוד כחצי שעה הנחת מטוסו של ראש הממשלה, ובו נעמה יששכר, ששוחררה הבוקר מהכלא במוסקבה לאחר כמעט 10 חודשי מאסר. במשפחתה של נעמה מחכים, מתרגשים, אבל לא חוששים להגיד את האמת על ולדימיר פוטין. איש עם שקלף מיקוח, היא הייתה משחק בידיים שלו, פשוט משחק בידיים שלו, זה הדבר המקומם. סיפוח או ספחת? נתניהו אמנם הבטיח להכיל את החוק הישראלי ביהודה, שומרון ובקעת הירדן כבר ביום ראשון הקרוב, אבל הממשל האמריקאי מצנן את ההתלהבות ואומר רק אחרי הבחירות ובתאומים ועדה משותפת. Well, let's see what happens. You know, the hope is that they'll wait till after the election and we'll work with them to try to come up with something. בעלת הקורונה מגיעה גם לישראל, בינתיים הבהלה, לא הקורונה, חולה שעלה חשש כי היא נגועה בנגיף, הושפזה בכפייה בבידוד לאחר שסרבה לכך. באלעל מצטרפים לחברות התעופה בכל העולם ומבטלים את הטיסות לסין בחודשיים הקרובים. בית המשפט המחוזי בתל אביב גזר מאסר של 4.5 שנים על הכדורגלן יצחק אספה, שברח והפקיר את הנער ארי נשר, זכרו לברכה, לאחר שפגע בו בתאונת דרכים. אבי נשר, אביו, אמר אחרי גזר הדין, הפקרה היא רצח. אדם שהפקיר ילד על האספלט, אדם שאחראי ללקיחת חיים שכזו, לא יכול לבוא בקרבנו כאילו דבר לא קרה. בשבוע אחר חשיפת כאן חדשות על אודות הנהר הסודי בים המלח, אמש הגיעו החברה להגנת הטבע ומפעלי ים המלח לסיכום על הגבלת העבודות כדי למנוע פגיעה בטבע. שני הגופים יבדקו אפשרות להנגיש את המקום המדהים הזה לציבור הרחב. אורן, צדקת. ערב ערב אנחנו מתחילים. אורן אהרוני כמובן. שלום לכם וערב טוב, סוף השבוע עומד להיות מתוק במיוחד למשפחה אחת ברחובות, משפחת יששכר. אחרי כמעט 10 חודשים בכלא הרוסי, הנה התמונות שהגיעו מבטוס ראש הממשלה שעומד לדחות בנמל התעופה, עליו הטרמפיסטית, האורחת, מחוייכת, מחוייכת יותר, נעמה יששכר, גם האם יפה, אוכלת כאן ארוחה סבירה ראשונה כנראה מזה הרבה זמן, וגם מקבלת הצעת חינם מבנימין נתניהו, הנה. רצוי גם לא עשב ירוק על המטוס. ראש תחום החוץ שלנו מועבר, היא נמצא על מטוסו של ראש הממשלה, מואב העביר לנו את הדיווח הזה, הנה. כן, שלום דובי, כאן מתוך מטוס ראש הממשלה. נעמה יששכר עלתה לכאן לפני דקות אחדות ביחד עם ראש הממשלה ורעייתו וכל הפמליה. כמו שאתם רואים, הווילונות הללו בסוף חוצצים בינינו לבין מחלקת העסקים. שם יושבת נעמה ושם יושבים אנשי ראש הממשלה, וכרגע היא לא רוצה לדבר עם הציבור באמצעותנו. אולי במהלך הטיסה היא תעשה זאת. יום שעבור משפחת יששכר כמובן הוא יום מאוד מאוד משמח. נעמה יששכר הגיעה לכאן לרוסיה, נמצאה הנאשמת בעבירת סמים קלה מאוד שהייתה אמורה לתת לה משהו כמו חצי שנת מאסר, אבל באותו רגע היא הופכת לקלף פוליטי ברוסיה של פוטין, משיטה עליה 7.5 שנים של מאסר, וברור לגמרי שזה עונש לא מידתי שניתן לה בגלל היותה אזרחית ישראל ורק בגלל זה, ולכן ממשלת ישראל מתערבת, ולנתניהו יש קרדיט ומניות בשחרור שלה. הוא הפעיל את כובד משקלו ואת היחסים הטובים שלו עם פוטין בשביל להביא לשחרורה, תמורת מחוות מאוד מאוד קטנות, לא מחיר באמת שישראל שילמה. אבל אחרי שאמרנו את זה, בסופו של דבר זה תקלה שנתניהו מצליח לתקן, אבל לא יותר מזה, ויש פה איזו תחושה של פסטיבל תקשורתי ציבורי, משל גלעד שליט שוחרר, או משל נעמה יששכר הייתה גיבורת ישראל שנפלה בשבי מעבר לקווי האויב. ובכן, לא זה המצב. זה סיפור טוב מאוד ומשמח מאוד עבור משפחת יששכר, אבל כאן נכנס כאן האמת הפוליטי. זה סיפור טוב מאוד עבור נתניהו, ונתניהו הגיע לכאן למוסקבה בשביל התמונה שראיתם קודם. התמונה שלו יוצא עם נעמה, הוא ראש הממשלה שמצליח להביא לשחרורה, הוא לוקח אותה, הוא מביא אותה הביתה לחוף מבטחים במטוסו איתנו. זה מה שהוא רצה, התמונה הזאת שווה לו, כנראה לתחושתו יש לה ערך פוליטי, ערך בקמפיין הבחירות, ולכן הוא מגיע לכאן למוסקבה מוושינגטון, ולכן הוא בכלל מבקר את פוטין,
ולכן הוא לוקח את נעמה במטוסו. סיפור עם סוף טוב עבור משפחת יששכר, סיפור עם סוף טוב, כך מקווה נתניהו, גם עבורו פוליטי. אנחנו ממריאים בעוד דקות אחדות, ולאחר 4 שעות ננחת בישראל, דובי. צאתכם לשלום וחזרתכם לשלום. תודה רבה, מואב. העילה הרשמית, אם כן, לטיסתו של נתניהו, כאמור, המפגש עם ולדימיר פוטין, העדכון שלו בפרטי תוכנית המאה של טראמפ, אבל ללא ספק הנכס האלקטורלי האמיתי היה הפגישה הזאת, נעמה, יפה יששכר, השמחה הייתה גדולה. עמיחי שטיין, כתבנו המדיני, שלום. שלום. טוב, מישהו דאג לתכנן את זה טוב טוב, שהתמונה הראשונה שיוצאת מתוך המפגש הזה, זה לא נעמה עם יפה, אלא נעמה עם נתניהו. ההנחיה הייתה חד משמעית בקרב כל מי שהיה מעורב בזה, לא יוצאת תמונה עד שראש הממשלה לא מגיע לשם, ככה אנחנו מבינים. לתת לו את הקרדיט על מה שהוא אמר עליו יפה. ואגב, צריך לתת לו את הקרדיט, וגם לשר אלקין שעבד לו מעל בתקופה האחרונה, ולאנשי משרד החוץ, ולעוד אנשים שהיו באמת מעורבים בסיפור של השחרור. אבל זה תוכנן, כמו שאמרת, מאוד מאוד בקפדנות. ההודעה יצאה, על החנינה יצאה אתמול בלילה, שהיא בעצם יכולה לצאת. הכל היה מתוכנן כמו שצריך לרגע הזה. ורגע לפני השניים אנחנו רואים את ראש הממשלה נתניהו ונשיא רוסיה נפגשים. ובפתח הפגישה ראש הממשלה נתניהו שופע מחמאות לנשיא הרוסי. בואו נשמע את הדברים. אני רוצה להודות לך בשם כל עם ישראל על ההחלטה המהירה שלך לתת חנינה לנעמה יששכר. זה דבר שמרגש את כולנו. והתודה שלנו ניתנת מכל, באמת מכל אזרחי ישראל, מכל הלב. וצריך לומר, פוטין אומר היום למה הוא שחרר אותה. הוא אומר, פגש את המשפחה, אני מקווה שיהיה לה טוב, אני עושה את זה גם כמחווה מדינית לישראל. זה המסר שהרוסים רוצים להוציא, שהשחרור הזה הוא לא שחרור במסגרת עסקה, כמו שאנחנו פה שומעים בישראל, שאולי הוא הבנות פה ושם. חצר אלכסנדר ועוד אחרים. חצר אלכסנדר ועוד מחוות בתחום המכס, הקלה בתחום האזרחים, אלא אני עושה מחווה הומניטרית, אני פה הבן אדם הנדיב והטוב, שבא לסייע לכם הישראלים, בא לסייע גם לך ראש הממשלה, כי ביקשת ממני את זה, פגשתי את יפה ומאוד התרשמתי, ולכן החלטתי לעשות, אבל אין פה בכלל אזכור שיש פה איזה משהו של עסקה קוויטו פרו, כמו ש, כמו, סליחה, כמו שטראמפ קורא לזה, ובואו נשמע את הנשיא פוטין על השחרור. И вы знаете, что указ на ее помилование подписан. Хочу отметить в этом также и роль Иерусалимского патриарха, который мне привез письмо с мамы, передать самое наилучшее пожелание и ей, и ее семье, и ее маме. אתה שם לב, פוטין מנסה לשדר, אני בכלל לא ידעתי מזה, הופתעתי מזה, פתאום קיבלתי מכתבים. לגמרי, זה הונחת עליו מלמעלה. נחת, פתאום גיליתי, חמק לי בצוק איתן, מה שנקרא. פתאום אני מגלה שיש בכלל את הסיפור הזה, וראית שתחנות הצדק ברוסיה פעלו מאוד מהר בתוך שבוע, אתה יודע, אחרי 10 חודשים, פתאום... אתה יודע מה, קודם כל טוב שהיא פה. נכון. בדרך לכאן. ודבר שני, אם התחממות היחסים הזו יכולה להביא לעוד הישגים שם בגזרה הסורית, לך תדע עם חיפוש אחרי נדרי סולטן יעקוב, מה רע? זה נקודה מאוד חשובה שבישראל מנסים לשדר, שכל מה שניתן לרוסים, אותן הבנות, אותן מחוות, זה דברים שהרוסים ביקשו כבר המון שנים. ולרוסים הייתה המון זמן תחושה שהם הפריירים בסיפור, הם נותנים לנו בסוריה, נותנים לנו דברים אחרים, עוזרים, מסעים לנו עם זכריה באומן, ואנחנו לא נותנים שום דבר בתמורה. אז החבילה שגיבשו פה, בין היתר באמצעות השר אלקין, הייתה ליצור את אותה אווירה טובה. כן. ובישראל, בגלל זה מדגישים בישראל, זה לא עסקה. זה משהו שגם אמור לאפשר לנו את המשך היחסים התקינים רוסיה, גם אחרי סיומה של סגת נעמה יששכר. תראה כמה טוב יוצא מ9 גרם חשיש. תודה רבה לך, עמיחי שטיין, בשורה התחתונה, כן? לא בדרך, תודה. אנחנו רוצים להתעדכן לקראת נחיתת מטוס ראש הממשלה בשדה התעופה, נמל תעופה בן גוריון. הדס גרינברג נמצאת שם, הדס שלום. האם ההתרגשות אוחזת בשדה כולו? כן, קודם כל יש כאן התרגשות, אבל צריך לציין, דובי, כמובן אנחנו נמצאים באולם מקבלי הפנים בשדה התעופה בן גוריון, ויש כאן לא מעט אנשים שמדי פעם ניגשים אלינו, אנשי התקשורת, ושואלים אותנו, האם נעמה יששכר באמת יוצאת מכאן? אני הפסקתי לספור את הפעמים ששאלו אותי את השאלה הזאת, אבל דובי,
אין תשובה לשאלה הזאת. נכון לשעה הזו, עוד כחצי שעה, נעמה יששכר צפויה לנחות כאן בשדה התעופה בן גוריון במטוסו של ראש הממשלה נתניהו, ועדיין לא ידוע אם היא תצא כאן מאחורינו מאולם מקבלי הפנים, או שמה, סיכוי גבוה יותר. יכול להיות שאנשי המכס ירצו גם הם לבדוק את תיקיה של נעמה, לכתידי. יכול להיות שזה יקרה שוב, אני בטוחה שהפעם היא תעבור, אבל בשורה התחתונה, הסיכוי יותר גבוה שהיא תעבור ביציאה הצדדית ולא כאן באולם מקבלי הפנים הרשמי והגדול של שדה התעופה בן גוריון, גם בין היתר מהסיבה שהיא לא הגיעה לכאן בטיסה הסדירה, היא מגיעה לכאן במטוסו של ראש הממשלה. עדיין כאן באולם מקבלי הפנים, אני אישית לפחות ציפיתי לראות אנשים עם שלטים, ברוכה הבאה נעמה, חברים, איזושהי אווירה קצת יותר נרגשת בקרב אנשי הקרובים של נעמה, אני לא רואה אותם פה, אבל אני בטוחה שהחגיגות, קודם כל יש לנו עוד כמעט חצי שעה, אז יכול להיות שהם עוד יגיעו לכאן, אבל חגיגות ללא ספק יהיו בקרב חבריה. אנחנו נשוב ונעדכן דובי כאן משדה התעופה, מעמדה אפילו יותר מעניינת בדיווח הבא שלנו. מה לא מגלה כרגע דובי. שאם היא תעבור דרכך, עדס, היא תעבור במסלול הירוק. באמת יודעת למה אני מתכוון. תודה נכון. רבה. תודה. נכון. תודה. באמת מפלחת יששכר ברחובות, צפו בהתרגשות גדולה בתמונות שהגיעו ממוסקבה, אז הם בדרך לשדה התעופה, או כבר בשדה התעופה. אבל הנה תיעוד הרגע שבו מדברת אחותה של נעמה ליעד עם נעמה עצמה. הנה. את מדהימה. יואו, זו אכן התגובה הראויה. ורד פלמן מצטרפת אלינו מרחובות. ורד, שלום, מה קורה מאחורייך שם בבית המשפחה? שלום, שלום דובי. אז כאן ברחובות מצפים בעיקר נציגי כלי התקשורת כרגע לבואה של נעמה. אחותה ליעד כבר לא נמצאת כאן בבית מאחורינו בבית המשפחה. היא יצאה עם הבני דודים לכיוון שדה התעופה כדי לפגוש שם ביחידות בצורה משפחתית מצומצמת את נעמה שלה. כאמור, הם מצפים כבר 10 חודשים כמעט. הרבה מאוד התרגשות שהייתה כאן בבית. פגשתי את נעמה, סליחה, פגשתי את ליעד הבוקר יחד עם כמה בני דודים שלה שמתגוררים ממש לא רחוק מכאן בסמוך אליהם. הם הכינו את הבית, עשו הערכות, קנו פרחים, סידרו את החדר לכבוד נעמה. הכל שכשדי שהיא תגיע לכאן לבית, היא תרגיש כמה שיותר נוח ובבית ומחובקת ועטופה. גם בישולים יש כאן, אביה, כך שמענו, מבשלה את הקובה שהיא אוהבת, וכולם כאן מאוד נרגשים ונערכים לרגע הזה. לפי שעה אנחנו לא יודעים אם נעמה תדבר איתנו, ככל הנראה אמא שלה יפה תיסע כמה דברים כאן מאוחר יותר, אבל כרגע לפי מה שאנחנו שומעים, המשפחה מבקשת לחבק ולעטוף וככה לאטום את נעמה. גם בעלייתה למטוס, למטוס ראש הממשלה, היא לא אמרה שום דבר לכתבים שזרקו לכך כמה שאלות. היא מאוד רצתה להישאר ככה, אתה יודע, אולי דוממה, אולי גם בעצמה ככה, אולי לא כל כך יודעת מה להגיד. כששאלתי את ליעד אחותה, מה היא אמרה לך? היא אמרה לי, היא בעיקר צחקה, וזה גם מה שראינו בתמונות שמגיעות ממטוס ראש הממשלה, בעיקר את נעמה צוחקת. הייתה כאן מכל מקום התרגשות מאוד גדולה היום בבית, וכולם כאן מצפים לה. ורד פלמן, שליוותה את הפרשה הזאת במשך כל 10 החודשים האחרונים, הרבה תודה לך. סוגרת מעגל, גם את שם בבית ברחובות, תודה. לפני שעה קלה דיברנו בת דודתה של נעמה יששכר עם מיטל לזר. מיטל, שלום. אהלן. בין 1 ל-10, איפה הלב שלך כרגע? וואי, 800, אין מספר כזה, הגוף שלי משתולל, כמות האדרנלין שרצה פה, באמת, אם הייתי יכולה לקחת אותה לאיזה קפסולה ולתת אותה לאנשים בדיכאון, זה היה פותר להם את הבעיה. כי לא חשבת שזה ייגמר טוב? היה איזה רגע? חשבתי שזה ייגמר טוב, אבל אנחנו בכל כך הרבה חוסר ודאות, כל כך הרבה ימים, מעל 290 יום, אנחנו בטלטלות מדיון לדיון, מבן אדם לבן אדם שמבטיח שיעזור. אין לתאר את המסע הזה שיפה שם עברה, שכל כך הרבה כן ולא ואולי, ואתה יודע,
יפה, יש לי עשרות הודעות שלה בוואטסאפ, שהיא מקליטה את עצמה, ומשפט שכל מיני חוזר על עצמו, זה מה אני עושה, מה אני עושה, אני חייבת להביא אותה הביתה. כן. ואני נשארת עם זה, ואני אומרת, איזה חוסר עונים. אז אתה יודע, ידעתי שזה יסתיים, אבל הדרך לשם הייתה כל כך, כל כך מורכבת וקשה ומתסכלת וכואבת, שאתה יודע, אפילו עכשיו אני לא מאמינה, אני לא מאמינה שזה באמת, אני רואה את התמונות, ובאמת אני לא תופסת את זה. אני כנראה רק אם אני אחזיק אותה, אז אני אבין שזה נגמר, אבל אני עוד באיזשהו סטרס שאנחנו עוד לא יודעת, אני לא יודעת איך לפרק את זה אפילו. מיטל, לך יש מושג איך את תעבירי את השעות הקרובות, עד הפגישה עם נעמה, עד הנחיתה? כן, קודם כל אני יצמד כנראה לטלוויזיה לראות מה קורה, ואני כל היום בטלפון עם הוואטסאפים. אני אנסה להגיע לשדה, אני לא בטוחה שזה יעזור לי, לא בטוח שאני אצליח. כן. מאוד חשוב לנו גם לשמור על נעמה, שתהיה, אתה יודע, קצת עם עצמה, עם אמא שלה, שתתאושש, היא עברה דרך משוגעת כנראה. אני לא יודעת כמה מזה באמת נצרב בה, וכמה מזה יהיה טראומטי. אז אני ממש ככה הייתי שמחה שכל המשפחה שלנו וכל החברים, כולם, כולנו, ניתן לה להיות פשוט רגע, לאט לאט עם עצמה, בקצב שלה, שתתחזק, היא צריכה את זה. היא צריכה את הפרטיות של החזרה. אתה יודע, אם היא בן אדם אנונימי, פשוט, רגיל, הפכה להיות איזו אושייה, זה פרטיות שנפגעה, שהיא לא הייתה מוכנה אליה, היא לא הלכה אליה, היא לא כיוונה לשם בכלל. אז זה די קשה. תגידי, למי תודה, למי ברכה, אם אפשר לשאול את זה ככה? וואו, איזו שאלה טובה. תודה על השאלה הזאת, באמת. שמחה, בשמחה. קודם כל לדניאל קוגן, יועץ התקשורת שלנו, שעשה עבודה מדהימה, באמת. לנוי ולדלד, היועצים האסטרטגיים שלנו, שהם בסיס, הם ממש עבורי היו עם מבטחים, והם עובדים עם, בדיוק עם משברים מהסוג הזה, עם בני ערובה. מה עם פוטין, ביבי? רגע, אמרנו להם כל היום תודה, אני רוצה גם להודות לאנשים, לעם, לחברים, לפעילים, למשרד הפרסום בוקאי שני, שעשו לנו את כל הסטיקרים, לאוטובוסים שהסכימו לתת את כל המקומות פרסום, סינימה סיטי. אבל אני רוצה לשאול אותך, בכל זאת, העובדה שראש הממשלה רגע, אבל אני מסכימה איתך, ואני רגע רוצה לקחת את זה. תודה לביבי. תודה רבה לבנימין נתניהו ולכל הצוות שלו, שנפגשנו איתם די הרבה פעמים, מאוד מאוד התרשמתי. פעם ראשונה שאני הייתי במשרדי ראש ממשלה, והוא באמת עשה מאמצים מאוד מאוד גדולים, וכמובן לנשיא פוטין, שזה לא מובן מאליו. לפגוש אימא בישראל, אתה יודע, בעיניי זה מעורר השראה. אז יש לי אלייך שאלה, שתי שאלות. אחת, האם אין לך תחושה שנעמה פה משמשת במסע הבחירות של נתניהו? ושתיים, זה לא פוטין ששלח אותה לשבע וחצי שנים בכלא? בעצם כשחושבים על זה? אותו פוטין? תשמע, זאת שאלה מכשילה קודם כל. לא הבטחתי שלא יהיו. ואני אענה עליה בעדינות רבה. אוקיי. קודם כל, אני חושבת שבעניינים נתניהו היה יכול, אתה יודע, להתעסק בעניינים אחרים ולדאוג לעצמו במערכת הבחירות שלו ולעשות את מה שהוא צריך לעשות. כן. אני חושבת שבמקרה שלנו, במקרה של נעמה, וגם אני פגשתי אותו באופן אישי, אני התרשמתי שהסיפור הזה נגע לליבו באופן אחר, אתה יודע, יכול להיות בלי קשר לבחירות. אוקיי. עכשיו, פוטין. לגבי פוטין ומה שקרה שם, כן, היא שימשה קלף מיקוח. היא הייתה משחק בידיים שלו. פשוט משחק בידיים שלו. זה הדבר המקומם. וזה משאיר אותנו חסרי אונים לחלוטין, ורק נתונים לחסדים של המנהיגים הגדולים.
אבל אני רוצה להסתכל על זה כעל זה שא' הצלחנו לעשות את זה. זה נכון. וב' להתרגשות הרבה שזה מביא אלינו. אבל זה... הנה, בסוף הוא כן חתם על החנינה. פוטין. פוטין? אם פוטין כן, חתם על החנינה? כן, אני אומר שבסוף הוא חתם על החנינה, גם אם הוא היה קשור לעונש שהיא קיבלה קודם. בוודאי. בסוף, כן. אחרי 10 חודשים, מורטי עצבים, הוא חתם על החנינה. כן. לסיכום, כל כך הרבה הודעות משמיצות רצו ברשתות בעניין נעמה. למה זה הגיע לכם הדבר הזה? איך את מסבירה את זה? איך זה התחיל? תראה, זה די מבאס. אני רוצה... אני גם שאלתי את עצמי, למה זה מגיע? ומאיזה מקום זה מגיע? ודווקא אני רוצה להסתכל על ה... חלק הטוב של, של העם שלנו, שתרם, שהתאסף, שתמך. כל כך הרבה באמת אמירות יפות ויוזמות מדהימות של אנשים ש, שהרבה אתם לא יודעים על כל מיני אנשים שעזרו ותרמו ו, ועזרו. באמת, קמו ב3 בלילה כדי לתלות שלטים בגשר. או עשו לנו סרט כזה או אחר, והזמינו סלבים, ועשו את הכל בהתנדבות והכל באהבה. יש חצי כוס, אדם... יש חצי כוס מלאה, את אומרת, אל הסיפור הזה. תשמע, כל בן אדם שאני התקשרתי אליו, כל בן אדם, זה הדלת תוכה. אני רק אמרתי, אני בדודה של נעמה יששכר, אמרו לי, מה שאת צריכה. יפה. אני לא נתקלתי בדבר כזה. יפה. אני באמת, זה היה בשבילי שוק. ומי שאמר לי, אני לא יכול לעזור, הוא כל כך התנצל וכל כך אמר, אנחנו איתכם, אבל במקרה הזה אני באמת לא יכול לעזור. וזה היו מעטים, אז אני רוצה להסתכל על החלק הזה של העם שלנו, שזה באמת נתן לי לפחות להבין שבאמת יש לנו עם מיוחד. אשרינו. מיטל לסיום, סליחה לשאלה הקיצ'ית. האם יש לך מילים ראשונות לפגישה עם נעמה? האם את יודעת מה תאמרי לה? איזה שאלה. נצלותי. אני חושבת שמה שיצא לי זה כמה חיכיתי. כמה חיכיתי. כמה חלמתי. כמה דמיינתי את הרגע הזה. והנה הוא הגיע. והיא מגיעה. תודה רבה לך, מיטל לזר. תודה רבה. בדוז של נעמה על השיחה הזאת. תודה רבה רבה. ומזל טוב. תודה. מיד נחזור לנמל התעופה בן גוריון, מחכים לנעמה, וגם נהיה עם תוכנית טראמפ והממשל האמריקני, שביממה האחרונה מצנן את ההתלהבות של ממשלת נתניהו, עם אפשרות לספח כבר בימים הקרובים. וגם נהיה עם בעלת הנגיף, קורונה, החלטה של אלה לבטל את כל הטיסות לסין בחודשיים הקרובים. מיד ננסה להבין מה עומדים לעשות כל הישראלים שתקועים שם ורוצים לחזור הביתה. הפסקה, מיד חוזרים. סוכן תרבות מחר. גברים ישראלים מדברים על המיניות שלהם בספר חדש. יהושע ויאלי סובול ברעיון משותף לקראת מופע משותף, ועינת שרוף בשאלון. כפיים. מחר 19:00, נתראה. עכשיו בשפע יששכר, עונה טריה על המדפים. וואי, אתה מרגיש טוב, אמנון? אז לשאלתך, אני מרגיש זיפט. בעיקר עייפות, גרד, שלשולים, אפטות, וצריבה מקומית כל פעם שאני נותן... אמנון, לא צריך להיכנס ל... קופה ראשית, מחר, ב9:30, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. אם אתה רוצה להגיע לאיזשהו מקום מהר, תצא לדרך לבד. אבל אם אתה רוצה להגיע מאוד רחוק, תצא לדרך עם גג. You got a friend in me. חביב, תודה. You got a friend in me. אוי, פאבלו. זה גדול. When the road rough ahead in your mind. ואיפה אנחנו? Your nice warm bed. היחסים שלנו גם הוא סוג של מסע. באמת מרגיש. נראה לי לבכות. טיול אחרי צבא, שלישי אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות... זוכה פרס גלובוס הזהב, מבוסס על שקר אמיתי, הפרידה, בקולנוע.
הופה הופה, הבאנו לכם את אירופה. בנייה עם הבלוק האדום. ביטוח רכב הראל סוויץ' משלמים על הקילומטרים שנוסעים. הראל ביטוחי רכב, כוכבית 2010. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר! ערב ערב חזרנו אחרי המסיבה הגדולה בוושינגטון, הנה מגיעה החמרמורת. מי נתן לראש הממשלה להבין שיש לו מנדט פתוח להכיל את החוק הישראלי על ההתנחלויות כבר עכשיו? לא ברור, חתנו של הנשיא טראמפ, ג'רד קושנר, צינן הלילה את ההתלהבות. כתבנו בוושינגטון, נתן גוטמן מצטרף אלינו, שלום נתן. נתניהו היה מאוד ברור בתדרוכים שלו, אני עומד לספח או להכיל את החוק כבר בראשון הקרוב, בישיבת הממשלה. כן דובי, מה שאנחנו רואים כאן בסופו של דבר זה עמדות קצת מבולבלות מצד הממשל ואולי איזה קצר בתקשורת בין האמריקנים לישראלים בשאלה האם ומתי אפשר לספח את בקעת הירדן ואת ההתנחלויות. הישראלים יצאו מהחדר המזרחי בבית הלבן בתחושה שזהו, יש אור ירוק לסיפוח מיידי, והתוכנית, יש לומר, די מאפשרת את זה. האמריקנים מצידם אכן תומכים בסיפוח של האזורים האלה, בעצם בסיפוח של כל האזורים שמחוץ למה שהמפה מבטיחה למדינה פלסטינית עתידית, אבל הם לא התכוונו לצעד כל כך מזורז, הם חוששים אולי שזה יעלול קצת להרגיז את מדינות ערב ש העזו והביעו תמיכה בתוכנית הזאת, עלו קצת לטלטל יותר מדי את המציאות בשטח, ולכן האמריקנים בעצם אומרים, כן, סיפוח כן, אבל לאט לאט. קודם כל נקים את הוועדה, הוועדה הזאת תבחן את המפות המפורטות, למרות שלא ברור אחרי 3 שנים של עבודה למה האמריקנים לא הגיעו למפות מפורטות, ואחר כך אז תוכלו לספח, כאשר בסופו של דבר ברור שיש כאן 2 שעונים נפרדים, השעון של האמריקנים שמתקתק בקצב שלו ורוצה לעשות את התהליך לאט ובצורה מסודרת, והשעון הפוליטי בישראל שמחייב את נתניהו לפעול לפני הבחירות כדי לקדם את רעיון הסיפוח, ולכן אנחנו שומעים ב-24 שעות האחרונות מסרים קצת מבולבלים מהבית הלבן, כאלה שהתחילו בכן, ישראל יכולה לספח מיד אחרי שתקפיא את הרחבת הבנייה בהתנחלויות, למשהו בסגנון, אנחנו רוצים שישראל תחכה, זה ייקח קצת זמן, שבועות, חודשים, בטח שלא לפני הבחירות, ומי שתרם אולי יותר מכל לשיחה הזאת, לדיאלוג הזה, אתמול היה ג'רד קושנר, יועצו המיוחד של הנשיא טראמפ, שהוא גם חותנו כמובן, והאיש אחרי השיחות השלום, והוא די מבהיר לישראלים שלא כדאי להזדרז. הנה קטע מהדברים שלו. We now see the Israeli Knesset is planning on taking up annexing the territory in the West Bank this weekend. Well, let's see what happens. You know, the hope is that they'll wait till after the election and we'll work with them to try to come up with something. But again, what we're going to do after the... But you're not waiting. I mean, like, now that you have the plan out there, if they go ahead and annex, the administration is supporting that position, right? No, what the administration is doing is we've agreed with them on forming a technical team to start studying, taking the conceptual map. I mean, the Jordan Valley can mean a lot of different things. Technical team, צוות טכני. אז אם שלשום נתניהו הכריז שיביא כבר ביום ראשון את תוכנית המאה להצבעה בפני ממשלת ישראל, לפחות את חלק הסיפוח, הנה אתמול, כשאמרי בטיסה מוושינגטון למוסקבה, הוא מסרב לענות לשאלה האם יהיה סיפוח. עכשיו, הנה. אדוני ראש הממשלה, האם תביא את יום ראשון את החלת הריבונות? אדוני ראש הממשלה, מדוע לא תביא את החלת הריבונות ביום? הכל יהיה בסדר. כן, שלום לראש התחום הפוליטי יואב קרקובסקי. שלום דובי. המערכת הפוליטית התכוננה באמת ובתמים לסיפוח ביום ראשון הממשלה. יולי אדלשטיין כבר הודיע שתוך 48 שעות הוא מביא את זה לכנסת אם יהיה צורך, ואפילו גנץ נתפס באיזה אקט לא ברור כל כך שמיד ננסה לפענח אותו. הכל נגנז למגירה, אני מבין. נא להירגע. לא יקרה כלום, כי לא היה כלום. כנראה. מה בעצם, מה שקורה פה היום, ואנחנו שומעים לפני דקות אחדות גם את מספר 2 בכחול לבן, יאיר לפיד, שמאמץ בחום את התוכנית הזאת של טראמפ, אבל אומר, הממשל בבית הלבן נתן כאן הוראה מאוד ברורה. התוכנית לא מקודמת לפני בחירות. אני פרסמתי הבוקר כי גורם בכיר בכחול לבן אומר את הדבר הבא. אנחנו הבנו נכון את האמריקנים. כלומר, כאשר בני גנץ ביקש בבית הלבן
כאן ואמר גם לאחר מכן שלא יהיו צעדים חד צדדיים של ישראל לפני הבחירות, בני גנץ הבין משהו, את המסרים שבאו מהבית הלבן. מי שלא הבין נכונה זה כנראה ראש הממשלה בנימין נתניהו, אבל השאלה את מי צריך להבין, האם את דונלד טראמפ הנשיא או את צוות השלום שלו ובהם ג'ייסון גרינבלט ובראש ובראשונה. אבל יש לי שאלה, שאלה מהאולפן, אם גנץ הבין כל כך טוב את הנשיא טראמפ שלא מתכוון לקדם שום דבר עד הבחירות, למה הזדרז והודיע שהוא רוצה כבר בשבוע הבא להעביר את תוכנית טראמפ כמקשה אחת בהצבעה בכנסת שאין לה שום משמעות חוקית? יש לנו כנראה קווי מחשבה דומים, דובי. כי את השאלה הזאת בדיוק שאלתי את אותו גורם בכיר בכחול לבן. אז מה מהרתם אתמול בהצהרה הזאת בכנס של ה-NSS בתל אביב? אומר אותו גורם בכחול לבן, וצריך להגיד גורם באמת בכיר במפלגה, אנחנו, בני גנץ נתן את ההצהרה הזאת אתמול בראש ובראשונה כדי לבחון את הימין הישראלי. אם הם רוצים ריבונות ורוצים כבר להביא אותה לאישור מליאת הכנסת, שיצביעו על הכל, גם על הקמת מדינה הפלסטינית. האם בצלאל סמוטריץ' ונפתלי בנט ואיילת שקד יוכלו להצביע בעד כל התוכנית כמקשה אחת? אם הם מתקדמים עם הריבונות צעד אחד, כן, אנחנו נלך שני צעדים קדימה וניתן הצהרה שאין לה תוקף חוקי. אז נראה אם זה יקרה, נראה אם זה יקרה. אבל כרגע לפחות, אם אני צריך להאריך, כחול לבן לא תביא את ההצעה הזאת לכנסת בשבוע הבא בראש ובראשונה, כי בנימין נתניהו גם הוא לא יביא את הסיפוח לממשלה. יואב, דום שתיקה פתאום במערכת הפוליטית, לא מתראיינים בליכוד, לא מתראיינים בכוח הלבן, בימינה פתאום שותקים, כי הם אלה שכביכול אמורים לדחוק בליכוד להעביר את הסיפוח כבר עכשיו. מה קרה לפוליטיקאים? אנחנו 32 יום לפני הבחירות שהם שותקים. מילה אחת אפשר לסכם את זה, מבוכה. מבוכה מאוד גדולה, כי מצד אחד, ראשי ימינה, כשהתחילו לצאת פרטים מתוך התוכנית הזאת ביום חמישי שעבר, בערב, ובמהלך סוף השבוע, תדרכו נגד התוכנית הזאת. ביום ראשון הם שינו את טעמם, וביום שלישני עוד פעם, וביום שלישי, לאחר שכבר פורסמה באופן מלא, כולם, כולל סמוטריץ' שמופיע פה בתמונה, אמר, "זה לא כל מה שאנחנו רוצים, ניקח רק את מה שאנחנו רוצים." כחול לבן, שם בכל מקרה, הם מפחדים מהתבטאויות שיכולות להחריף את לפגוע בהם בצורה כלשהי, מסתפקים בדבריו של בני גנץ אתמול ושל יאיר לפיד היום בכנס של ה-INSS, ובליכוד שם ממתינים שבנימין נתניהו יחזור, כי באמת קיימת מבוכה מאוד גדולה. מצד אחד הוא הביא לכאורה את התוכנית שממנה אפשר היה אולי להתחיל לעשות סיפוח ממש בשבוע הבא. יולי אדלשטיין כבר הוציא את קלסרי הסיפוח כדי להתחיל לקיים את הדיון בכנסת, והתברר שמישהו רץ מהר מדי, וזה לא מרתון. כמו מסיבה שמישהו הוציא את השטקה מהשטקר. נכון. את השטקר מהשטקה. ותמיד זה מגיע באיזשהו שלב. התקוות שהן מתנפצות על המזח. תודה רבה. יואב קוקובסקי, תודה. תודה. שפל מוסרי, כך הגדיר בית המשפט המחוזי בתל אביב את מעשיו של הכדורגלן יצחק אספה, גזר עליו עונש מאסר של 4.5 שנים. אספה דרס והפקיר, כזכור, לפני 1.5 שנה את הנער ארי נשר, זכרו לברכה. כתבתנו שלי טפיירו מצטרפת אלינו. שלום שלי. שלום דובי. אז לפני זמן קצר, השופט צבי גונרופינקל, שופט בית המשפט המחוזי בתל אביב, שולח את יצחק אספה ל4.5 שנות מאסר. בעצם לא מקבל את עמדת שירות המבחן שביקש להסתפק בעבודות שירות, נוכח העובדה כי מאסר ישפיע מאוד על מצבו הנפשי של אספה. בגזר דין מנומק, קובע השופט גונרופינקל, בעצם מותח ביקורת חסרת תקדים על התנהלותו של אספה, בין היתר נוכח העובדה שעד לרגע האחרון הוא לא נוטל אחריות למעשים שלו. הוא קובע בין היתר שהמעשים שלו מהווים שפל מוסרי. הוריו של ארי נשר, שהיו כאן לאורך כל הדיונים, אמרו בסופו של דבר שהם שמחים שבית המשפט הוציא מכאן איזשהו מסר הרתעתי לציבור הנהגים בכלל. הם אמרו שום דבר לא יחזיר את ארי שלנו, אבל מבחינתנו עבירת ההפקרה היא עבירת רצח. לטענתם, לו היו מושיטים עזרה לבנם, יכול להיות שהשורה התחתונה
הלחימה הייתה משתנית. כך או כך, אסף כבר הגיש בקשה לעיכוב ביצוע. הוא מתכוון להגיש ערעור גם על הכרעת הדין וגם על, כמובן, גם על גזר הדין. בכל מקרה, השופט גרופינקל קבע כי בעוד כחודש הוא יחל לרצות את עונשו. כמובן שפרקליטו מקווה שהוא ישיג ארכה ממושכת יותר עד לתום הדיון שלו בערעור, שיקבע בעצם מה יהיה העונש הסופי של אספה, שכאמור, בית משפט היום מחליט לאמץ את הרף הגבוה של הענישה ולשלוח אותו ל4.5 שנות מאסר. בעצם מסכים עם עמדת הפרקליטות שביקשה להציב רף ענישה של בין 3-6 שנות מאסר. תודה. ואביו של ארי, הבמאי אבי נשר, אמר היום בבית המשפט, הפקרה היא רצח. הפקרה זה מעשה של רצח. החוק לא קורא לזה רצח, וזה מעשה של רצח. כי במקרה הספציפי הזה, פגע הנאשם בבננו, פצע אותו קשה ונעצר, וישב שם, ובעצם היה יכול לצאת ולהושיט לו עזרה ולהזיג אמבולנס. כי זה היה המעשה האנושי הנכון לעשות. והוא ידע שאם הוא בורח משם, הוא בעצם חורץ את גזר דינו למוות. נצא להפסקה קצרה, ואחריה נהיה עם התמונות היוצאות דופן שמגיעות מהשמש. אם תהיתם איך נראית שם הקרקע, הנה כך בדיוק, כך נראית הקרקע פני השמש. ואם, וגם נהיה עם סוף טוב צפוי לנהר הסודי בים המלח שנחשף כאן בכאן חדשות. חברה להגנת הטבע ומפעלי ים המלח סיכמו על כך שלא יתבצעו עבודות שיסכנו את האתר הזה, ויכולו, יתחילו לשקול הנגשה שלו לציבור רחב. הפסקה קצרה, התחזית, מיד חוזרים. התחזית בחסות. מעל 100 מותגים כבר פה, ואתם, דיזיין סיטי ירושלים, בירה של עיצוב בישראל. מעל 100 מותגים כבר פה, ואתם, דיזיין סיטי ירושלים, בירה של עיצוב בישראל. הערב בכאן 11, ארבעה מתמודדים יפגשו את האיש שלא משאיר צ'אנס, הצ'ייסר. האם הם הצליחו לגרד ממנו קצת כסף? המרדף הערב, מיד אחרי החדשות. עכשיו בשפע יששכר, פרקים חדשים במבצע. כוכבה, האם היית רוצה להשתתף? לא. את עוד לא יודעת מה הסוף. אני יודעת מה הסוף. מה הסוף? שאני אומרת לך לא. קופה ראשית, מחר, ב9:30, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. אין דבר יותר אקסטרים מניתוחי הלב. יש חשש שלא יהיה מספיק מנתחי לב בעתיד? יש חשש כזה בהחלט. כשנפטר מטופל, אתה לא שוכח את זה. זה קשה שאבא שואל אותך איך אני חוזר הביתה בלי ילדה שלי. זמן אמת, לב פתוח, שני אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. מאפצ'י קטן ועד למיגרנה. בטוח שהקמול. ביטוח רכב הראל סוויץ', משלמים על הקילומטרים שנוסעים. הראל ביטוחי רכב, כוכבית 2010. זוכה פרס גלובוס הזהב, מבוסס על שקר אמיתי. הפרידה בקולנוע. נגיף הקורונה ממשיך להבהיל את העולם, ועכשיו מדובר על ספינת תענוגות ובה אלפי נוסעים שעומדת סגורה ומסוגרת, אין יוצא ואין בא, בגלל שבתוך הספינה נמצאו שני מקרים, שני אזרחים סינים
שכנראה נדבקו בנגיף. מיכל רשף מדסק החוץ מצטרפת אלינו. כן. מיכל, שלום. שלום. מה זו הספינה הזאת? טוב, זו ספינת תענוגות איטלקית, על הסיפון שלה כ-6,000 נוסעים, בהם לפי מה שאנחנו מבינים גם כמה ישראלים. הנה, אנחנו יכולים לראות אותה עכשיו. היא הוגנת בנמל קצת מחוץ לרומא, בערך מערבית לרומא, והנוסעים לא יכולים לרדת בשלב הזה, מחשש משני נוסעים סינים שככל הנראה נדבקו בנגיף הקורונה, הנגיף הזה שאנחנו מדברים עליו שוב ושוב בשבוע וחצי האחרונים. אז כרגע הגורמים הרפואיים באיטליה מנסים לוודא מי שם בדיוק נדבק, האם בכן החשד מוצדק. עד שזה יקרה, הם בינתיים נשארים על הספינה. בואו נראה דברים שאמר מנהל הנמל היום. אוקיי. Okay. Dalla nave non è sbarcato nessuno perché così ci ha indicato l'autorità sanitaria. Siamo in attesa che le stesse autorità sanitarie ci possano dare il via libera per lo sbarco dei passeggeri. Noi siamo in costante contatto con il comando di bordo che ci dice che la situazione a bordo è assolutamente serena. רגוע, רגוע, לא אני על הסיפון, אני קופץ למים. רגוע, אבל בוא נראה כמה זמן. קופץ למים, לא נשאר עם הקורונה הזאת. חוזר בשחייה? תשמעי, זה בנמל, קופצים ושוחים. לא קופץ אף פעם פחות. הגשר באילת, זה אתה. בכל אופן, לגבי יתר העולם עם הנגיף הזה, אז כרגע המספרים המעודכנים בסין לפחות עומדים על 7,700 נדבקים. 170 מתים מהמחלה הזאת בסין, יש עוד כמה עשרות חולים במחלה ברחבי העולם, ואנחנו ממשיכים לשמוע על עוד ועוד צעדים שעושות חברות התעופה ומדינות שונות כדי גם להוציא את האנשים שלהם מיוהן. עכשיו אנחנו שומעים גם על חברות ספנות שהחליטו לא להפליג יותר מהנמלים של סין אליה וממנה, גם חברות תעופה, סאס למשל הודיעה היום שהיא לא תטוס יותר לסין, גם אל על שמענו, אז הנגיף שממשיך להטריד את העולם בהחלט. מיכל, תודה, עוד נחזור אלייך בענייני העולם, אבל הנקודה הזאת באמת חברות התעופה שכבר לא טסות לסין. שרון עידן כתבנו, שלום. שלום, ערב טוב דובי. שמע, לא בדקנו את כל מפת התעופה, אבל זה נראה שסין הולכת ומסתגרת ברצונה או שלא ברצונה. נכון, ובאמת היום, בוא נתחיל אולי בפן המקומי באמת, אל על מדווחת הבוקר הזה, אחרי אגב פרסום שלנו שלמעשה אין יותר טיסות לבייג'ין, טיסה אחת 0.96 שכבר המריאה מסין לישראל כמובן בדרך, אבל למעשה מעכשיו דובי ובחודשיים הקרובים, ממש כ-60 יום בוטלו. מעכשיו, בוטלו לחלוטין כל הטיסות לבייג'ין, משהו כמו חצי שעה אחרי ההודעה הזאת, גם הינן איירליינס הענקית, באמת אחת חברות התעופה הגדולות, גדולות בסין מודיעה למעשה שהיא מפסיקה את כל הטיסות שלה בין בייג'ין לישראל, הפעם עד סוף חודש מרץ, כלומר כמעט עד פסח. מצטרף לכל קבוצות סטארליין שהודיעו שהם לא טסות לשם, לופטנזה, סוויס, אוסטריאן ועוד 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 חברות. נכון, גם בריטיש איירווייז וגם האמריקאיות, וזאת נקודה חשובה, משום שגם אמריקן איירליינס וגם יונייטד מודיעות בלילה שהן מפסיקות לחלוטין את הטיסות, הן מדברות על סין בכלל, לא רק על בייג'ין, ולכן כרגע יש, אם תרצה, סוג של בידוד שהולך וגדל. אייר פרנס עדיין טסים, איגוד הדיילים שלהם הוציא היום בצהריים הודעה שהם מבקשים מהחברה להפסיק מיד את הטיסות כדי לדאוג לביטחונם, כנראה שגם זה בדרך. אירופלוט עדיין טסים, גם הם כנראה בדרך. בקיצור, סין הולכת ומתקרבת לסוג של בידוד, וצריך לשים לב לפני שנדבר. כלומר, יש מצב שמי שירצה להגיע לסין בקרוב, צריך לעשות את זה בדרך המשי, כמו שמרקו פולו היה עושה בזמנו? או ברכבת הטרנס-סיבירית. לא, למשל, נכון. כן, כן, זה באמת הולך ונהיה סיפור רציני מאוד, ואם אנחנו רגע רוצים לדבר על זה ברצינות, תשמע, יש הרבה מאוד ישראלים דובי שנמצאים כרגע בסין, שמטיילים להם בכל מיני פרובינציות שהן די מנותקות קשר, ואפילו לא יודעים כנראה על הדבר הזה, ולכן עולה ונשאלת השאלה בעתיד המאוד לא רחוק, איך מחלצים אותם משם, וגם על זה עוד רגע ידברו, משום שאנחנו יודעים שבכל רגע נתון יש אלפי ישראלים בסין, חלק מהם הגיעו בכמה טיסות של הימים האחרונים, חלק גדול הרבה יותר עדיין שם, ויהיה לו בעיה רצינית כן. מאוד שמה, להגיע גם דרך אירופה. בוא נדבר על עצמנו, הרי החשש שהפועלים הסינים יסיימו את ראש השנה ויחזרו ארצה, פתאום לא בטוח שיהיה להם איך לחזור הביתה. כרטיסים, ריפאנדס, פיצויים, בוא נעשה סדר. קודם כל, לגבי ההערה החשובה הראשונה שלך, הערב במשרד הבריאות מתכנס בסביבות השעה 8, נדמה לי, בדיוק לדבר על הדברים האלה. תבין שיש
עשרות אלפי, אלה המספרים, פועלים שנמצאים כרגע בראש השנה הסיני ואמורים לחזור ארצה. כלומר, אם לא תהיה החלטה אחרת, הם עוד כן יכולים להגיע דרך כל מיני יעדים שעדיין, קונקשנים שעדיין פעילים, וזה כמובן עלול להיות מסוכן מהחשש שהם נושאים את הנגיף. אם אתה עכשיו, דובי, מחזיק כרטיס טיסה לסין לחודשים הקרובים, בעצם אלה האפשרויות שעומדות בפניך. בעצם כל החברות, גם אל על, גם הינן, גם ארסיה צ'ואן וגם קטאי פסיפיק, הודיעו שאפשר או לדחות, כלומר אפשר לשנות תאריכים, או לבטל כמובן ללא כנסות את הטיסות לסין. אבל אם אתה תכננת לטוס לסין ולמשל הזמנת בתי מלון, כאן יש כמובן בעיה, משום שאין מי שישפה אותך על הכספים האלה. כרגע אנחנו לא רואים את, גם את בתי המלון וגם את מנועי החיפוש הגדולים שמתווכים בינינו לבין אותם בתי מלון, באים ואומרים אוקיי זה כוח עליון ולכן אנחנו מאפשרים לכם לבטל. כאן כמובן יש קשר רציני מאוד שיצטרכו לתת עליו את הדין. עוד נקודה מעניינת ברשותך בחצי דקה שאף אחד לא מדבר עליה ואנחנו נרגיש אותה בקרוב מאוד, משהו כמו 70% מהתעבורה של אותם מוצרים שאנחנו מזמינים מסין, מאלי אקספרס ואי-ביי ועד מוצרי חשמל, מגיעים מסין לא במטוסי מטען אלא באותם מטוסים של אל על ואינן בבטן המטוס. בעצם כרגע כאשר הדבר הזה מופסק, אנחנו בצפי לא יודע אם מאוד. אני רוצה לקבל את המוצר שהזמנתי באלי-אקספרס שחושבים על זה. כך בחשבון שהמוצר יגיע אולי אחרי פסח שם מתישהו, אבל לא רק זה, גם לאים של תנורים ומוצרים אלקטרונים כאלה ואחרים, טאבלטים, אוקיי. אלוהים גדול. החומה הסינית נבנית שוב, לפחות מטאפורית. תודה רבה לשאור ניבן. תודה דובי, תודה לך. בישראל מתחילה להתכונן ולהתגונן מפני הגעה אפשרית של הנגיף. ראש תחום הבריאות כתדור מצטרפת אלינו. קטי, שלום ממקום שבו תערך מסיבת עיתונאים, ממש בקרוב עם צמרת משרד הבריאות. כן, שלום דובי, אנחנו באגף לשעת חירום של משרד הבריאות. יש כאן דיון של הרשות העליונה לאשפוז ובריאות, צוות לטיפול במגפות, צמרת משרד הבריאות. יש כאן נציגים של השגרירות הסינית, יש כאן נציגים של משרד החוץ, של מדע, שעוד כל מיני גורמים על הפרק, לסגור הרמטית את הגבולות להגעה של סינים לארץ. לא רק את נתב"ג, אלא גבולות אחרים, גם גבולות יבשתיים, וגם ידונו ברעיון של ישראלים שחוזרים מסין, האם אכן לבקש מהם שיהיו בהסגר לפחות שבוע בביתם. יהיו עוד כל מיני רעיונות שיעלו כאן. מסיבת העיתונאים תתחיל בערך בעוד חצי שעה, ואני מניחה שכבר שמעתם שהאישה שנחשדה שהיא חולה בקורונה, התשובה שהגיעה היא תשובה שלילית לשמחתנו, אבל הערכת המצב כאן היא שיגיע חולה לישראל, יתגלה מתישהו חולה קורונה, ולכן נערכים כאן לכל מצב ולכל תרחיש. אוקיי, קטי דור, תודה רבה לך. מטוס ראש הממשלה אמור לנחות ממש ברגעים האלה, אם לא כבר נחת בנמל התעופה בן גוריון הדס גרינברג. אלייך, מה שאנחנו רואים בפריים הזה שאתם מראים לנו, זה הפנסים של מטוס אל על ממוסקבה? כן, אז לפי מה שאנחנו מדופחים כרגע, ממש עכשיו נעמה יששכר במטוסו של ראש הממשלה נוחתת עכשיו כאן בשדה התעופה בן גוריון. אנחנו יכולים גם לראות כרגע את המטוס ממש רגעים לקראת הנחיתה. אנחנו יכולים לספר דובי שלפחות במהלך הטיסה, מהמידע שאנחנו מקבלים מכתבנו מואב ורדי שנוסע עם פמליית ראש הממשלה ונעמה יששכר במטוס, נאמרה לא דיברה עם הכתבים במהלך הטיסה, והיא ככל הנראה גם תנסה להימנע לצאת מאולם מקבלי הפנים, אלא לצאת ככה, לא לעבור דרך הציבור, אלא לנסות ככה לעבור בדרך שקטה, ככל הנראה דרך מעבר ה-VIP פה כאן בשדה התעופה. מלבד זאת, ראש הממשלה נתניהו גם במהלך הטיסה ככה מוציא ממש לפני רגע ומספר על הפגישה עם נעמה. הוא אומר שנעמה מאוד מאוד התרגשה, פעם ראשונה שהיא יוצאת החוצה, אלה הדברים של ראש הממשלה. עוד הוא סיפר שהיא כתבה מכתב, ואז הוא אמר לה ממש כאן, עם הגעתם למדינת ישראל, הגעת לארץ ישראל. זה מה שאומר ראש הממשלה נתניהו לנעמה יששכר, שנוחתת כאן בארץ ממש ברגעים אלו, אחרי כ-10 חודשים בכלא הרוסי, הרגעים הראשונים של נעמה יששכר מאז נכלאה בכלא הרוסי. בהחלט נעמה בבית, כמו שאמרת דס, 10 חודשים אחרי ההסתבכות ההיא בנמל התעופה במוסקבה, מציאת אותם גרמים בודדים של חשיש, העמדה לדין,
גזר הדין של 7.5 שנות מאסר, עונש כבד מנסו, נעמה יששכר, ואולי נראה את התמונות מנמל התעופה בן גוריון, חוזרת הביתה. זה קורה במטוס, טיסה מיוחדת של ראש הממשלה שמגיעה ממוסקבה, נעמה יחד איתו, ראינו את התמונות, לא אלה, אלה. כן, שיחה מחויכת, אולי ארוחה הגונה הראשונה מאז שהיא משוחררת מהכלא, ונתניהו שמייעץ לנעמה יותר בלי טיסות קונקשן, בלי טרנזיט, כך בנימין נתניהו. אז אז רואים כבר את מטוס אל על, מעוגן על הקרקע, עם כבש מדרגות או בלי כבש מדרגות? עוד לא, דובי, זה ממש צפוי לקרות כאן מאחורינו, אנחנו יכולים, גם יובב הצלם שלנו יכול להראות לנו את כאן את ניידות המשטרה שנמצאות, זה בדיוק המקום שמטוסו של ראש הממשלה נתניהו יחד עם נעמה יששכר בעצם התחבר כאן, ככל הנראה בשרוול בגלל שהם נמצאים ביחד, והוא עם יחד עם פמלייתו של ראש הממשלה וכמובן נעמה יששכר ואימה יפה, ממש עוד מספר רגעים, אנחנו הדס, אנחנו מראים אותם כעת, שמה ורדי, אם אני לא טועה, שלח לנו הנחיתה של הטיסה המאוד מיוחדת הזו, טיסה בנתיב תל אביב, וושינגטון, מוסקבה, תל אביב. לא יודע אם מטוס אי פעם עשה את הנתיב המדויק הזה, ועליו גם ראש הממשלה ופמלייתו, גם העיתונאים הרבים וגם נעמה יששכר ואימה יפה, עוד תמונות מתוך המטוס, כאשר נעמה יושבת בחלק הקדמי, בתנאים הרבה יותר נוחים מכפי שהגיעה אליהם למוסקבה, והיא עכשיו כאן בארץ. אנחנו יכולים, דובי, גם אם אתה שומע אותי עכשיו, אני בכוונה זזתי מהמצלמה כדי שתוכלו ממש ברגעים אלו לראות את מטוסו של ראש הממשלה נתניהו יחד עם נעמה יששכר, ככה מה שנקרא לאיתו מתקדם ממש לכיוון פה, לכיוון המקום שבו הוא בעצם מתחבר לזרוע, לשרוול כאן בשדה התעופה בן גוריון. כן, נכון, לזרוע אי, ממש ככה אנחנו יכולים לראות ממש כרגע את המטוס, כעבור כמעט 3.5 שעות של טיסה מהרגע שהמריאו משדה התעופה במוסקבה, כאן לשדה התעופה בן גוריון. אני יכולה לשער, דובי, סביר שגם אתה, מה שאנחנו נוהגים בדרך כלל כשאנחנו נוחתים, מחיאות כפיים, אני משערת שגם בטיסה הזאת היו מחיאות כפיים. יש גם לא מדעת, אנחנו יודעים, דובי, ביקורת על העובדה שראש הממשלה, מה שנקרא, הביא איתו את נעמה יששכר, אבל עדיין ניתן לומר ברגעים האלו שאנחנו רואים כאן את המטוס בשדה התעופה בן גוריון נחת כאן. בכל זאת, נעמה יששכר, אחרי כ10 חודשים בכלא הרוסית, סוף סוף מגיעה הביתה לארץ ישראל. היא נוחתת כאן כמובן יחד עם אמה וכל שאר פמלייתו של ראש הממשלה, ואנחנו יכולים ממש כפי שניתן לראות כרגע דובי את המטוס בדיוק עכשיו עושה את הפנייה לכיוון הזרוע, וממש בעוד דקה, אולי טיפה יותר, אנחנו נוכל לראות כאן את המטוס עוצר, מתחבר כאן לזרוע, ואנחנו כמובן נדע באופן סופי ורשמי שנעמה יששכר נחתה, מה שנקרא, דרכה במדינת ישראל, מה שהיא חיכתה לו כל כך הרבה זמן, על כל התהפוכות והרגעים המאוד קשים שהיא עברה בכלא הרוסי, תקופה לא מבוטלת, כ10 חודשים. אנחנו כמובן כאן בארץ סיכרנו את זה גם מרחוק, גם כמובן לא מעט פעמים התלווינו לאימא נעמה שכמעט, מה שנקרא, העבירה את מרכז חייה בעשרת החודשים הללו לרוסיה, על מנת כמובן להיות קרובה לנעמה. אחרי כל התכנונים, הבקשות וכל הניסיונות, בסופו של דבר נעמה יששכר הצעירה מרחובות בקרוב תרד כאן מהמטוס שאנחנו רואים כעת, ותעשה את דרכה יחד עם אמה לעיר מגוריה, אפשר לומר בפעם הראשונה מזה כמעט כשנה, בעקבות העובדה שכמובן לפני שהיא נעצרה היא הייתה במהלך טיול בהודו.
הזו. אז יותר משנה שנעמה יששכר לא הייתה כאן בארץ, ואלה לפחות מבחינת המשפחה, אין ספק, רגעים מאוד מאוד מרגשים. הגייט הוא E9G, שאליו מתחבר המטוס, כתבנו מואברדי, על המטוס, כבר יכול לדבר איתנו אם אני לא טועה. מואב, גם אנחנו שומעים אותך ואתה באוויר. ומה נשמע שם במטוס נתניהו יששכר? שלום דובי, אני מקווה שאתם רואים ושומעים אותי. המנוע, המטוס כרגע דומם את מנועיו לאחר טיסה של 4 שעות ממוסקבה. אנחנו, הנה, אנחנו רואים את האורות נדלקים במטוס. נעמה לא יצאה אלינו במהלך הטיסה הזה, לא רצתה לדבר עם הציבור דרכנו. מה שכן, נתניהו אומר לנו במהלך הטיסה, היה צריך לפרק את המוקש הזה, מכיוון שפרשת, סליחה, נעמה יששכר אימה להעיב על היחסים האסטרטגיים בין ישראל לרוסיה. גורמים בכירים בפמליה כאן מסבירים שהתיאום עם רוסיה היה חשוב מאוד, כידוע לנו, בהרבה מאוד גורמים. והפרשה הזאת, פרשה נעמה יששכר, העיבה על היחסים והייתה עלולה לסכן את היחסים הביטחוניים הללו. לכן היה צורך לפרק את המוקש הזה, ונתניהו נכנס אליו ככה באופן אישי. לא סיפר יותר מדי נתניהו על המפגש עם נעמה, הוא אמר שזה היה מרגש, שהיא אכלה שוקולד השחר וביסלי שהביאו לה, והוא אמר לה, עכשיו הגעת לארץ ישראל. נעמה, כמו שאנחנו מבינים כרגע, לא רוצה לדבר עם הציבור בשלב זה, אולי בשלב מאוחר יותר. היא לא צפויה לצאת באולם קבלת הפנים הרגיל, שם מחכים למי שמגיע מחול, וכנראה תעשה את דרכה לביתה באופן פרטי, בדרך כזאת שלא תצטרך להיחשף אלינו למצלמות ואל הציבור. אולי באופן מובן, בכל זאת אחרי חודשים ארוכים בכלא, ניתן להבין שזה המצב. צריך להגיד שוב, דובי, אין ספק שזה יום משמח מאוד עבור משפחת יששכר, וכמובן עבור נעמה, שהפכה להיות כלי משחק פוליטי בגלל שהיא אזרחית ישראלית. רק בגלל זה היה יכול לקרות לכל אזרח אחר שהיה עובר את העבירה הזאת. היא עברה עבירה, הייתה אמורה לקבל עליה חצי שנת מאסר לפי החוק הרוסי, והרוסים שינו את סעיף העבירה כדי להשית עליה 7.5 שנים בגלל האינטרסים המדיניים, ולכן זה סוף טוב עבור נעמה, וגם זה סוף לא רע עבור בנימין נתניהו, שנוסע למוסקבה כדי להחזיר את נעמה, כדי שנשדר את השידור הזה, כדי שנעשה את הדרמה, כדי שתהיה את התמונה והפריים שלו צועד ביחד עם נעמה. הוא צריך את זה פוליטית, הוא צריך את זה מבחינת הקמפיין לפני הבחירות. זה ודאי משרת אותו, הדימוי הזה של ראש ממשלה שמניע מהלכים עם שואי עולם, והוא זה שיכול לפנות לנשיא רוסיה ולגרום לו לתת חנינה לאזרחית ישראלית. ממש ברגעים שאתה מדבר, מואב, נעמה מתארגנת שם בחלק הקדמי של המטוס, כאשר השרוול מתחבר לחרטומו של מטוס בוינג 777, ותעשה את צעדיה הראשונים מזה 10 חודשים, או מזה קצת יותר אחרי הטיול שעברה כאן בארץ. בוא נדבר רגע על דברים נוספים. כן, אם אתה יכול להתקדם לכיוון הביזנס שם מקדימה, שם נמצאת נעמה יששכר, זה מצוין. אבל דבר איתי תוך כדי, אם אתה יכול, גם על דברים נוספים שאומר מקור בכיר, מקור מדיני בכירים, אפשר לקרוא לו כך, במטוס ראש הממשלה. יסופחו ההתנחלויות או לא יסופחו ההתנחלויות ביום ראשון בישיבת הממשלה או בשבועות עד הבחירות? טוב, אז התשובה, השורה התחתונה היא שלא יהיה סיפוח בזמן הקרוב, וגורם בכיר בפמליית ראש הממשלה מנסה להסביר מה קרה כאן ואומר, בעצם יש חילוקי דעות ואי הבנה עם ארצות הברית. אנחנו חשבנו שניתן לבצע את הסיפוח צעד צעד, זאת אומרת על המקומות המוסכמים להכיל כבר את הריבונות, ומה שנשאר פתוח נשאר לשלב שני. ואז הוא אומר, האמריקנים בעצם רוצים את הכל כמקשה אחת, ליישר את כל המפה, וזה דורש עבודת מטה וסרטוטים ומפות, כי לא הכל סגור שם עד הסוף. זה התירוץ שמשמיע אותו גורם בכיר בפמליית ראש הממשלה, גורם בכיר מאוד אפילו, הייתי אומר, אולי גורם בכיר מאוד מאוד, הייתי אומר. כן, כן, קיבלתי את הרמז. וזה מה שהוא מבהיר. לא, אני רק רוצה להדגיש את הבחירות שלו. וכך הוא אומר שמה שנראה, בוא נגיד ככה, במקרה הטוב יש פה רשלנות ושלומיאליות. זאת אומרת, איך אתה יוצא ראש הממשלה לכתבים ביום שלישי ומבשר על החלת ריבונות כבר בשבוע הקרוב, כשהדברים לא סגורים, או שהאמריקנים מתכוונים למשהו אחר? הרי נתניהו אומר כל הזמן, אנחנו עובדים על זה כבר 3 שנים, והכל כבר, זה לא גחמה של רגע. במקרה הפחות טוב, כנראה אולי ישראל ניסתה לפרש את האמריקנים ולקחת צעד אחד הלאה, שלא בתום לב, כדי להביא את זה קדימה, והאמריקנים שמעו מה קורה במדינות ערב, מה קורה בסעודיה, מה קורה בירדן.
ואין דבר יותר חשוב לקושנר מתמיכה ביוזמה, ואז זה הביא לסיבוב פרסה הזה. אולי עוד דבר אחד, אנחנו שואלים פה את נתניהו לגבי אותו עניין שאוהד חמו מערוץ 2 שלח, בוא ננסה להתקדם קצת. כן, כן, כן. ממה שאנחנו מבינים, נעמה, או רגל לפני היציאה מהמטוס, או רגל אחרי היציאה מהמטוס, אנחנו, כך בחשבון, רואים במצלמה אחרת את החיבור בין השרוול למטוס. האם נצליח לתפוס קמצוץ נעמה שם עובר, או יותר מזה? כן. אני לא יודע למה. רק נגיד שנייה, אוקיי, אז נגיד שנייה על השאלה שאלנו את נתניהו. אוהד חמו בדצמבר 2008, עמיתנו מחברת החדשות, שאל אותו על זה שזה ממשלת מעבר תהיה, ונתניהו אמר ממשלת מעבר, איך? שהוא ראש ממשלה מכהן. אמר נתניהו לראש ממשלת מעבר לא יכול לעשות צעדים מדיניים. זה מה שהוא אמר לו עד חמו ב-2018, אנחנו שואלים את נתניהו על זה, וגורם בכיר בפמלייתו אומר לנו שזה לא אותו דבר. זאת אומרת, אז דובר על מהלך לנסיגה ועל קמפ דיוויד וללכת ולמסור שטחים, ופה לעומת זאת מדובר על ריבונות והחלה ומשהו שנמשך כבר 3 שנים, והוא נתניהו עצמו מודיע על כך 3 שנים ואומר לפני כל בחירות שזה כוונתו. אז אין פה בדבר, אין פה משהו משום גניבת דעת או גניבת האלקטורט של הציבור. אני רוצה להגיד עוד משהו לגבי נעמה, בואו ננסה ללכת קדימה כן, קצת. כן, כן, אנחנו ננסה ללכת קדימה. דובי, אתה מרגיש את משק כנפי ההיסטוריה, משל אנחנו מחזירים את החטופים מהאנטבה, אני מקווה, כן? זה הדרמה שאנחנו מנסים לייצר כרגע. אני רוצה להגיד לך, בתור אחד שלא נוטה להתרגשות יתרה בדרך כלל, יש בזה מין ההתרגשות, לא אנטבה, לא גלעד שליט, אבל בכל זאת, אני חושב שנעשה כאן מהלך, והוא שלם בצורה יפה. לא, אין ספק, אני רוצה להגיד משהו, תראה. נעמה יששכר, אמרתי, קיבלה עונש לא ראוי בגלל שהיא אזרחית ישראלית, והייתה ראויה שהמדינה תעשה מאמץ כדי לבטל את הדבר הזה, את התקלה הזאת, ולהוציאה מהכלא. יחד עם זאת, היא עשתה עבירת סמים, ואני לא בטוח שהיא לא יכלה לחזור בטיסה מסחרית שעולה אולי 300 דולר, ואת כל קבלת הפנים והפסטיבל הזה, יש אולי איזה טעם לפגם. וגם, כמו שאמרנו, נתניהו בסופו של דבר לוקח מטוס שעולה הרבה מאוד כסף, עם פמליה ומאבטחים שעולה עם הרבה מאוד כסף, ונוסע למוסקבה לפגוש את פוטין לכאורה, להדכן אותו בעסקת המאה. אין ספק שנידונו שם דברים חשובים. אני אומר את זה לא בציניות. נידונו דברים חשובים בין נתניהו לפוטין בנושא סוריה ואיראן וכן הלאה. לא בשביל זה נתניהו הגיע למוסקבה היום לפגישה החטופה הזאת, אתה יודע מה, מואב? כדי שהפריים תשודר. אתה יודע מה? כן. עלינו. תשדיר בחירות, עלינו. הרי גם התשדירי הבחירות של כחול לבן זה מהכסף של הציבור, נכון? אז בסוף אנחנו משלמים את כל תשדירי הבחירות האלה. שאלנו את נתניהו, רגע, אתם רוצים לעבור? אני מעכב את חברי העיתונאים. תראה, שמעון ריקלין, איש הימין. שמעון ריקלין, איש הימין, עומד פה כדי להקשיב לדברי... שאגב, שמח מאוד שם בוושינגטון מהכרזת טראמפ, אני מבין. אבל יש לך משהו להגיד רציני על הכי ריבונות או צחוקים? לא, צחוקים אפשר? צחוקים אז לא. שמעון, אם זה צחוקים, אז אני מבקש לשחרר אותנו מנוכחותך. תודה. תודה רבה. העיתונאי שמעון ריקלין. כאן לידי. אני מרגיש שהדיווח הזה מגיע אל קיצו לאט לאט, לא? אני הרגשתי את זה מזמן. אתה מרגיש מאוחר. תשמע, רק רציתי לומר ששאלנו את נתניהו אם האירוע הזה, אם התמונות עם נעמה יככבו בקמפיין של הליכוד, אז בדרכו המתוחכמת הוא אמר, אנחנו נמחק את זה, אנחנו נצנזר הכל, לא נשדר כלום. אז ברור לך שזה עושה עם חסד. אגב, בסדר, נתניהו הוא פוליטיקאי. נתניהו הוא דמות פוליטית. האם פה, אתה יודע, הלכנו איזה אקסטרה מייל? זה עניין של טעם ובעיני המתבונן. נעמה כבר לא על המטוס, אני עדיין כן. נעמה עושה את דרכה הביתה, אני עוד מעט אעשה את דרכי אל האולפן. אוקיי. ובכל זאת, עם כל הציניות עבור נעמה ומשפחתה, בהחלט חזרה יום הביתה. משמח ומרגש, וטוב שנגמר כך. וגם מואב ורדי חזר הביתה, וגם המקור המדיני הבכיר על מטוסו של ראש הממשלה חזר הביתה, וזה טוב מאוד. תודה רבה לשלושתכם. ורד פלמן, אנחנו מסיימים את חלקנו, ליאת רגב מיד מובילה את השידור הזה. ורד פלמן ברחובות, שכעת מחכה ממש ממש לנעמה שתחזור הביתה.
נכון, נכון, מאוד דובי. אנחנו כאן מחוץ לבית משפחת יששכר ברחובות, והאנשים גם כן כאן מהאזור מתקבצים כאן. ארז הצלם שלנו אולי יוכל גם להראות לנו כאן את האנשים שהגיעו כשראו גם את המולה והבינו שכאן מתגוררת נעמה יששכר. הרבה מאוד אנשים שבאים להתעניין כאן בנו באמצעי התקשורת ולשאול גם מתי נעמה יששכר תגיע לכאן. הם כולם מבינים אולי שהם לא יוכלו לדבר איתה כרגע, וזו כמובן מה שהולך לקרות גם בימים הקרובים. ככל הנראה ועל פי המלצת גם אנשים שסמוכים אליה, נעמה יששכר תהיה עטופה בבני המשפחה הקרובים אליה. מאוד לא רוצים לחשוף אותה לציבור לאחר שהייתה כמעט 10 חודשים כלואה בבתי המעצר ובכלא הרוסי, ולאחר ההליך הממושך שעברה שם גם בבתי המשפט. צריך לתת לה לנוח, כך אומרים לנו גם בני משפחתה, גם גורמים המקורבים להם. אפילו יש חשש גם מחשיפה שלה לפייסבוק בעקבות גם הביקורת הגדולה שנשמעה בימים האחרונים, וגם שמועות לא מבוססות יש לומר שהופצו כלפיה גם כן על אופיין מעצרה, על המצב שבו היא הייתה בזמן מעצרה, שבהחלט מדובר בשמועות ולא ותו לא. ובבית משפחת יששכר נערכו כל היום להגעתה של נעמה, סידרו את החדר שבו היא ישנה, הביאו פרחים, הביאו בלונים, בני המשפחה גם הכינו אוכל מיוחד שנעמה אוהבת, הם נערכו מאוד, כל הבני דודים נרתמו לכך. משפחתה של נעמה המורחבת יותר גרה פה בסמוך, היה מאוד קל ונוח שבני הדודים יגיעו לכאן. הרבה אנשים לא ראו אותה יותר משנה, שכן היא נסעה לטיול באודו, אותם סדנאות ליוגה שהיא כל כך אוהבת, ונסעה לשם כדי לעבור עוד סדנה כזאת וללמוד יותר על היוגה בעצמה. שם גם נפגשה עם אחותה, ומכאן אנחנו נחזיר את השידור אליכם, ליאת רגב.